התחיל אותה מן האנושים מירושלים, ממשיכים ומענים אותי להנעתם דקה אחרי דקה עם התוצרת הישראלית הנחותה והכושלת. עושים לי בתוך המוח החזירים האלה שכותבים עם שגיאות כתיב בשפת האם שלהם. גם את החרא הזה אני שם בעל כוחי כדי להסתיר את המגנטים, או בגלל שיש בזה מגנטים. ואני לא שם שום דבר על הכל, על הראש שלי אף פעם, יימח שמם ושם זכרם. והם עושים לי גם דקירות כואבות באיברי הגוף, ומונעים להתקלח ולהחליף בגדים ולעשות את הדברים הכי בסיסיים והכי פשוטים שבן אדם צריך, ומענים אותי להדעתם כל שעות היממה החזירים לחזירות האלה, דקה אחר דקה, שעה אחר שעה, יימח שמם ושם זכרם. חרשו לי את כל המוח החזירים בני חזירות האלה. עוד פעם אני חוזר על כל מילה ומילה שאמרתי, יימח שמם ושם זכרם, והשעה 7:49, ובעוד 20 דקות בדיוק, עוד 20 דקות בדיוק אני אעשה עוד עדכון בווידאו. כל 20 דקות בדיוק עדכון בווידאו. צריך לדעת שהם חורשים לי את כל המוח. כל 20 דקות אני אעשה עדכון בווידאו. עכשיו השעה 7:49, יימח שמם ושם זכרם, פסח 6 באפריל שנת 2023.